מהי שיטת יעד? התוכנית שלי שיצרתי אחרי 10 שנות מחקר נקראת שיטת יעד. והיום, בלייב השבועי שלי, ציפי לייב, וברוכים הבאים למי שמכם רואה את זה בפעם האחרונה, אני רוצה להסביר בקצרה מהי שיטת יעד, התוכנית שהיא מפת הדרכים למשקל בריא וראש חופשי. אז שלום, קוראים לי ציפי לבנה, אני אחות ויועצת מוסמכת להתמכרות לאוכל, ושיטת יעד זה ראשי תיבות לשלושת השלבים של התוכנית שלי. כי מי שבאמת מרגישה שהיא הקשר שלה עם אוכל, במיוחד עם המתוקים והבציקים והמזונות ההיפר מעובדים, זה משהו דומה למעשן כבד עם סיגריות, שזה באמת כבר עניין של חוסר שליטה, אפילו עד להתמכרות. לאנשים כאלה הרבה פעמים הפתרון הקל ביותר הוא גמילה מלאה ממתוקים ובצקים. אבל אם רוצים שאיזשהו שינוי בהרגלי תזונה, במיוחד אם יש הרגלים מזיקים, זה לא העניין שלא יודעים. רובנו יודעים מה לעשות. הבעיה זה היישום, והבעיה עוד יותר גדולה זה היישום לטווח הארוך. לא פרויקט של חודש או 3 חודשים, אפילו שנה, איך הופכים את זה לדרך חיים. וזה הפוקוס של שיטת יעד. ועושים את זה בשלושה שלבים. ששלושת השלבים האלה בעצם מביאים לחיים שלמים במשקל בריא וראש חופשי. זאת אומרת, לא משקל קטן, לא רזה, זאת לא תוכנית דיאטה קלאסית, זאת תוכנית שהמטרה היא מצד אחד להיגמל מהמאכלים שממכרים, וזה הצד הפיזי, אבל חייב, אם רוצים שזה יהיה לטווח ארוך, חייב לבוא לצד זה שינוי תפיסתי, שינוי של כל הדיאלוג הפנימי עם האוכל, וגם פעולות אחרות פעולות אחרות ממה שרגילים אליהם, כדי לשמר את זה באמת כדרך חיים, כדי לבנות הרגלים חדשים ודרך חשיבה אחרת, דפוסי חשיבה אחרים. וזה בדיוק שלושת השלבים בתוכנית שלי, שזה י' עין ד'. זה ידע, בעצם מה אנחנו עושים כדי באמת לערוך שינוי אמיתי, שישמר לאורך זמן, צריך באיזשהו מקום לבנות מבנה פנימי חדש, מבפנים. מבנה הוא צריך יסודות, הוא צריך עמודים אחרת הוא מתמוטט, והוא צריך דפנות כדי להשאיר בחוץ מה שצריך להיות בחוץ ולשמור על מה שיש בפנים. אותו דבר עם שיטת יעד. היסודות זה הידע. בתוכנית שלי אנשים רוכשים ידע על ההשפעה של מאכלים, או במיוחד המבאמים, המתוקים, בציקים ומזונות היפר מעובדים, איך הם משפיעים על המוח שלנו, על הגוף שלנו, על החשק שלנו, על התיאבון והרעב שלנו. לומדים את זה לעומק. הרבה רופאים ואנשי רפואה לא יודעים את מה שאני מלמדת בתוכנית. זה הידע, זה הבסיס. אחרי זה יש עמודים. 4 עמודי תווך, זה בעצם 4 כללים פשוטים למזון, שכששומרים עליהם, הם שומרים על אנשים מפני איבוד שליטה באוכל ואכילה ממכרת. והדלת זה דפוסי חשיבה ופעולות. זה כל השינוי המיינדסט, התפיסתי, התודעתי, כל השינוי גם של ההרגלים, שבעצם הופכים את הדרך אכילה החדשה הזאת, לפי 4 עמודי התווך, לדרך חיים. וזה תהליך שקורה בדרך כלל בין 8 ל-10 שבועות, תלוי אם עושים את זה במסגרת קבוצתית או בליווי אישי, או יש גם זוגות שבאים אליי לעשות את התהליך הזה, כשני בני זוג שרוצים לעשות שינוי של הבית כולו. והתהליך הזה בעצם מביא לשינוי מאוד מאוד משמעותי. המון אנשים מסיימים את התוכנית הזאת ואומרים, זה דברים שלא ידעתי קודם. למה לא מדברים על הדברים האלה? למה לא אמרו לי? כל מיני דברים כאלה. אני החלטתי לדבר על שיטת יעד היום, כי הערב
נפתח מחזור חדש של הסדנה הקבוצתית לנשים משקל בריא וראש חופשי. וזה תמיד יום שנפתחת סדנה קבוצתית, זה יום מאוד מאוד מרגש בשבילי, מאוד מיוחד. זה יום שאני מתכוננת, אני דרוכה, ואני גם כל כך מתרגשת בשביל הקבוצת נשים הזאת שמתחילה דרך חיים חדשה, כדי אחת ולתמיד לחיות בשלום עם עצמן, עם האוכל ועם הגוף שלהם. אז אם רציתם לדעת מה אני עושה, הנה קיבלתם הסבר על שיטת יעד, שהיעד הוא לחיות במשקל בריא ובראש חופשי. לחיות חיי חופש בלי כל האובססיות והמסע ומתן סביב אוכל ודיאטות ומשקל. אני יודעת איך זה להיות משועבדת לאוכל, ואני יודעת איך זה לחיות מעל 20 שנה חיי חופש באוכל. זה אפשרי, זה לא משהו חלומי ופנטזיה, זה לא משהו שהוא כל כך קשה שזה בלתי אפשרי, כמו שהרבה אנשים היו רוצים שנאמין כך. זה לא, זה אפשרי, זה קל, רק צריך את השיטה הנכונה, צריך את הליווי המקצועי, צריך את הניסיון של 20 שנים של ניסיון והכשרה מקצועית כדי לעזור, כי לפעמים באמת לבד זה קשה. אז הנה קיבלתם את ההסבר על שיטת יד. יהיה למי שפספס את הסדנה הקבוצתית של חודש נובמבר, יהיה גם בדצמבר. ויש עוד סיבה למה שהסדנה שנפתחת הערב זאת סדנה מאוד מיוחדת. כי זאת הסדנה מספר 18 שאני פותחת מאז שאני התחלתי את לעסוק במשרה מלאה, בליווי של אנשים לגמילה מסוכרים ובצקים. ו-18 בשבילי זה מספר מאוד מיוחד. זה חי, אני מאוד אוהבת את המספר 18, כפילויות של 18, זה מספר שמבחינתי הוא מספר שמביא המון המון אופטימיות, המון חיים, המון שמחה, המון שפע. וזה מה שאני רוצה לאחל לכם, שיהיה לכם המשך יום נפלא, ערב מקסים וחיים של שמחה, שלווה ושפע. נתראה בשבוע הבא, יום שלישי בלייב ב3:30. ביי ביי. ואם אתם רואים את זה, יש לי בקשה קטנה לפני שאנחנו נפרדים. תעשו לייק. אם זה היה לכם חשוב, שיתוף. ואם אתם רואים את זה בערוץ היוטיוב שלי, הרשמו לערוץ שלי ותרשמו, תלחצו על הפעמון הזה, ואז תקבלו הודעה כל פעם שעולה לייב חדש. ביי ביי.